שלום, אני ג'ואנה ואני הולכת לשתות שתי בקבוקים מנעים. אוקיי, בוא נתחיל. 3. את מוכנה? זה מלמטה. כן. 3, 2, 1. אבא חיי! מהר! הצלתי בקבוק אחד. סטופ! היא סיימה את זה ב3 דקות. סיימתי את שתי הבקבוקים האלה. תודה רבה שצפיתם בנו. תודה רבה שצפיתם בנו, והיא בכלל לא הסתכלה לפה. בואי לפה. נתראה בסרטון הבא, אם יהיה.